שלום לכל הצופים יקרים. היום אתם צופים בפרק של קלאש רויאל. זה לא ממש פרק, אבל אתם יודעים. מי שרואה, יש לי הרבה ילדים לציון. זה כי קניתי הרבה תיבות ותסתכלו את זה. טרימוסקיטי, ארגולם, מגה מיניון. ואני באחל השבע. אבל יותר חשוב מי שמסתכל למעלה, כרגע יש לי 2100 כמעט. והלבל שלי זה 8. 8, אתם מבינים מה זה אומר? טורנירים. אני שחקתי כמה טורנירים. עכשיו אני אשחק טורניר אחד במהלך צילום. מישהו לבש 9, אני 8, נראה לי שיש לו בטח יותר ניסיון ממנו. לא הוריד לי את המגדל! לא הוריד לי את המגדל. תסתכלו, זאת התקפה ספארקי. אני יכול להוסיף מאיה. אבל זה המניעה. כאילו יש הרבה דרכים למנוע. יוצא. ספארקי. הוא הרס את הכל. נשארו עוד כמה 50 שניות לסוף המשחק. ספארקי הוא כבר יודע מה היינו בקטנה, יודע אם הוא מכיר. הספרט מצטער מה אני מחייבת בקר תחנות שלי במסך, אבל אין לי שום דבר. סתם תפת שלי קורה. יואו, ספיריט, פייר ספיריט אחד. להגיד לכם מה הוא הרס. הרסה תקלה קטנה. עכשיו ספארקי יפה. יואו, פייר. יצא יופי, טופי, יופי. ג'יינט. אירו, שנייה. עכשיו אירו. פייר ספיריט. אני פקשש את התוכנית. פייר ספיריט. הכל בשביל להגן כאילו. זה אני כבר נראה לי מפסיד, אבל קצת שיט. זה הפסד נוראי. שיט. צוחק עליי עם החוצפן הזה. פסילה. אז עכשיו נראה לכם ריפליי. סליחה. אני שנייה מזיז את המצלמת שלנו. זה הריפליי שעכשיו נראה לכם את הראשונים. זה הראשון. שימה 2 כבר תשתעממו. יש את ספארקי וג'יינט. כרגיל, אתם יודעים, זה לא הכל בצלחי. זוכר את הקטע הזה שם לו אירו. תן מכה ומת. ספארקי. מיינר, גובליני ואייס ספיריט. זה התקפה מצוינת. אם זה היה מיני פקה במקום פריט במקום הוויזארד, זה היה מאוד אחר. עכשיו בגלל שהפריט הפסיק חוצה הזה את הוויזארד, אז המיניונס עשיתי אותם בשביל להגן. יוצא ללוקה הפריט, זה היה גומר שלי שכנדתו.
ג'יינט כרגיל של ההתקפה הזאת שלחצי קדימה. כאן לא הספקתי, אבל לפחות הג'יינט שרד חצי. מת בעצם את העולם. עשיתי ככה, אני בטעות משך את ההתקפה, וזה סתם מאוד רע. רציתי שהפרץ ימשוך את ההתקפה. טק, עשיתי פייר ספיריט, כל כך מהיר להם לאכול. עשיתי את הפרץ קודם, עכשיו עשיתי לו את הוויזארד, את הוויץ', סקאטות של וויץ' ומיליונים, יחד. עכשיו ניצחתי, בדיוק הוא רציתי לעשות מתקפה יפה יחסית. יהיו איזה צחוקים, לא שמעתי את זה קודם. שעשו את הכל. עכשיו אנחנו בסיבוב שני שבו נכשלתי טכנית, כי הוא היה טוב יחסית. הוריד לי את כל ההתקפה הזאת, המאבק הרי שלו זה פייר ספיריטס. אז אני יותר לעשות עם מיני הצעות, אני מוריד אותו, ורציתי לשים, אבל אז ראיתי שיש לו יותר. אני לא יודע אם צרתי בלי חשש. הספקתי לי חשיתי בזכרת. עכשיו ספקתי לפחות נבוא. הוא יצרות, לא שקיעה, והוא חי. כל אני מה היה אורך זה, ספקתי מיני עצר משהו. חושה של הריב הזה זה שאני שם לו בלון ובדיוק בשביל את המשחקר שלו, אז מה זה לבעיה? יש לו רק של אף אחד. כאן התעשיתי 1-0, זה היה נוראי בכלל. הייתם שעוד שנייה ניצחתי, אני לא עושה את הקונה הזה. זה זאפ. וטמבה, לא אמר גודלק, הוא אמר לי בהצלחה שזה היה כבר 2 שניות לסוף. זה היה הפסד הנוראי שלי, אבל זה היה ממש טוב. ראית זה אתה חושב שזה ציין, עכשיו הקרית שזה פחות מצוין, והקרית נתן מכה אחת ואיתה פודה. הוריד למגדל, זה המגדל הזה והאחרות שהוריד. מיינר, גובלינים לא חששתי מהפויזן, הבנתם? אבל הוספתי פריץ, כי שלא הוא טנק חיים. פריץ 2 מכות ומרס המגדל. והיה אחד שהוא היה 2-3, שהוא עכשיו. שזה המשחק שחשבתי אישית שאין לי סיכוי. זה נראה כאילו הוא ויתר לי. הוא רק יפיר בו עכשיו. הייתם לשם את זה. עכשיו הוריד לי מגדל שני. 57 ולא 9 על המגדל. עכשיו ראיתי ששניהם יקלטו על המגדל ואז מנרתק קרס. והספירט ויקשה של מיליונים. זה גם טוב נגד ברברים, רק עכשיו גיליתי את זה. שכתי פריץ, ידעתי שעושה תמינות, עשיתי לפגוע, פגעתי רק וחצי. תראיתי איזה משחק רציני היה לו. הוא לא עושה את הבית שלו, כי הוא ראה שספק היה מוריד אותו וכמה. עכשיו הסופר בו. טאק, הורדתי. פגע רק משהו.
זה יקרה הספאקים שלהם חיים. כאן בלבתי את ההתקפה הזאת עם הספאקי שלי. זה היה פוצץ את כאילו התקפה חדש. הרסתי אותו. שמתי בעינה למשוך את ההתקפה. שמתי את האיירוס שגנו. שמסכתי על זאת הספאקי. או דווקא הספאקי הולך על הוויץ'. הספאקי נתן מכה לפני הברברים שלו והציל את המשחק. עכשיו זה המשחק, ואחרי זה היה עוד משחק. שעתך. מחכים שייתן אלכסר, אז אני אותו אחד. עשו את זה מהיר, פרינץ, קובלינים, אירו. פייר ספיריטס, עשו מייס ספיריטס, זה קטע. מיני הוציא הבלון, הוריד לבגדל, הוציא הראתי לו גב, צפק שיטה בקר, צפק יותר בקר ואז זה הערב. הצחתי, יכול שקראתי לו את הצורה. אז זה היה הסוף להיום, תתנו לייק, תתנו סאב, ותרשמו לערוץ שלי. ואם אתם רוצים, יש קנט שנקרא שלדים, שזה אני, חבר שלי והאח שלו נמצאים שם. אתם יכולים להצטרף לשמחה, זה קנט פתוח. אז כמו שאמרתי, אם זה היה הסוף להיום, תתנו לייק, תתנו סאב, ותרשמו לערוץ שלי. אז יאללה ביי.